ეს არის ისტორიული სახლი, სადაც ჩვენი მეგობარი, ხავერ שלנו ישראל גדל, וגידלו אותו, זיכרונה לברכה, רוטו ודוד תתיקיה מיכאלשווילי. הנה, הבית היה מהקיר הזה. הנה, מהקיר הזה. הביא את אשתו, הביא את אשתו ריטה, שתראה איפה הוא גדל, שהיה עובדה, שירשם עובדה שהוא גדל. הוא לא בא מהשמיים, הוא היה פה. כן? בסדר? יפה מאוד. הנה חברים שלי, קוסוריה ואנו, והנה זה הבית של יוסף. הבית, מוזגושווילי, הבית הראשון, אחר כך דאטו היה גר פה. והנה, כל הבתים נטושים, כמעט לא מאוחזקים. מסתבר שבית עולה $10,000, לא יותר. אבא, דינה. רס, שוב בגינה צול סגורי לו. תצלם כשאני מורדה נביא. אוקיי, הנה. הנה, בבקשה. הנה, בבקשה. הנה, בבקשה. בוא נדק איתך לגדק איתך בצורה טוב. לא. הנה, אנחנו פה, תצלם, זה מספיק. შენიხავი ჯარში ჩამოდიოდი ჯარიდან. ჯარიდან ჩამოდიოდი. פרא? მურატი יש לו מים מאחור, לא צריך לשאול. לידה, ხო ისე. ლიდა, ხო, სამნებსკერალ და ლიდა. ასე ვარ გაზდილი ლიდა, ასე ჩემზე უბრალოდ იყო. მე 60,000-ში ვარ. 60,000-ში. მე მე რომანი ცნობდა. რომანი, ხო, ძმა. დადეკ როგორ. გეხო ისმაილა და. აბა დადეკ ერთ სურათ გადაგიღო. გადამიდი. მოდი აგერ სახთან აგერ ასე ა. ნარტთან აგერ აგერ. ნართან. მოდი. სამრე. დადეკ. კი, კარგად.